עשיתי טעויות, נפלתי על דברים שרק עושים לי בעיות. הכל קרה מהר, הביא תופחים, אמר לי זה גורל אדם כמוך לא שותחים, והוא כזה וואי וואי, הכברה ודאי, הוא לא שותה לא מעשן ולא תסביר עליי, והוא חונה עליי קצת יותר מדי, מת להגר לי את ההורים תבין זה לא כדאי. למה לי? למה לא? רק קלת בזם אותי, אמרה לו שאני משוגעת בגללי, בגללו אני כבר לא יודעת מה שלי, מה שלא, איזה מסובך. למה לי? למה לא? למה לי? למה? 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 ילדנו יוצא לבלות, ליהנות ולשתות, ממתין לשעות, נמאס לחכות. היופי הזה כמו מחזה, אז מה זה היופי הזה? מזמין עוד כוסית, הוא בא רק מביט, והיא ברחבה מלאה אהבה. הקצב עולה, הכל מתמלא, להביט רק בר תהיה הסיבה. השמח